אה, זה לא מאחורי. אין זה ש... כן, לא, היית רק... זה לא כאילו מעניין כמו... הסתברות! יאללה, בוא נתחיל את הטקסט. כן. הסתברות. הסתברות מסמנים באות פי, והרמה הבסיסית שלה היא מוגדרת כאן. מספר אפשרויות. אפשרויות רצוי, מספר אפשרויות קיים. הסתברות זה תמיד יהיה מספר בין 0 ל-1. אפשר גם לדבר באחוזים, 0.2 זה כמו להגיד 20%, אבל אנחנו בדרך כלל נעבוד ברמה של שברים. מאורע משלים, בואו נכתוב מאורע בכלל. מה קורה? בואו נגיד אם יש לי מאורע זה כמו להגיד מקרה. נקרא לו מקרה A, לדוגמה. אין יכול להיות כל דבר, למשל להוציא מספר סוגי בקובייה, להוציא ילד מכיתה, איזשהו מקרה שאני בוחר. אני מאוד אוהב את הקטע של להוציא למשל ילד מכיתה. אז B של A זה נקרא, זה ההסתברות שהמאורע יתרחש. למשל, אם אני רוצה להגיד, אייל יצא מהכיתה, זה הסתברות, זה מאורע, E של המאורע הזה, זה ההסתברות שאייל יצא מהכיתה. מה ההסתברות שעכשיו אייל יצא מהכיתה? אוקיי, אז מסתבר שהמאורע המשלים, נהוג לסמן אותו ב-A גג, והחוק אומר ש-P של A גג זה 1 פחות P של A. במילים אחרות, אם ההסתברות שאייל יצא מהכיתה היא 0.2, ההסתברות שהוא לא יצא מהכיתה היא 0.8. בואו נתרגל את זה בכמה דקות, זה באמת פשוט, רק שתכירו את העברית הזאת, את השפה הזאת, ונתקדם כי זה לא יהיה ברמה הזאת. אז לדוגמה, דוגמאות. בואו נכתוב גם, אני יכול לכתוב את ה-A הזה בעברית. למשל, P, 1, תרגיל 1, להוציא מספר זוגי בקוביה. מה ההסתברות? להוציא מספר זוגי בקובייה. להוציא מספר זוגי בקובייה זה איזשהו מאורע, ו-P של זה, זה מה ההסתברות למאורע הזאת. אז איך אני בונה את זה? אז הרעיון אומר, אני בונה מספר אפשרויות רצוי, אז יש לי 3 אפשרויות של מספרים זוגיים בקובייה, חלקי מספר אפשרויות קיים, שזה סך הכל 6, אז התשובה היא באמת חצי. ככה בונים הסתברויות. עוד דוגמה. P, כמה יודים, סליחה, אוקיי, מספר יודים שיש במילה, סליחה, לא מספר, אני מצטער, לבחור יודים, זה האות יוד, שיש במילה ישראל. לא כתבתי את זה בטח נכון, אבל שיהיה. ישראל, נגיד שני יהודים פה ושני יהודים פה. מה המשמעות של העברית פה? שאני כאילו יש לי את המילה ישראל, ואני הולך באקראית למילה הזאת ומצביע על איזושהי אות, אני רוצה לתפוס את היוד. כמה אופציות יש לי? 4 אופציות, מתוך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אופציות. גם יצא חצי. אוקיי, אז עכשיו השאלה ההפוכה.
לבחור לא יוד במילה ישראל. אז יש לנו שתי דרכים לעשות את זה. דרך אחת זה פשוט ללכת באופן ישיר ולהגיד כמה לא יהודים יש לי שם. אז זה 1, 2, 3, 4 אופציות מתוך 8, שזה חצי. והאופציה השנייה, לעשות 1 פחות מה שעשיתי קודם. 1 פחות כן לבחור יהודים. אז 1 פחות חצי. מה לא טוב למשל בדוגמה? לא, מה לא מחזק מבחינה לוגית את מה שאני פה מייצג? זה שזה שווה. שזה כל הזמן יוצא לי חצי. אז אני עכשיו דווקא חיזקתי את הטעון שלי בזה שהסברתי למה זה לא מחזק, והבנת למה זה לא מחזק, שבכל זאת הפוכה זה כן מחזק. מה ההסתברות שאתה תצא מפה? אתה לא תצא מפה? לא עלתה? הסתברות זה דבר שיכול גם להשתנות. אני דווקא ללמד מורכבים. טוב. זה בסיס מידה, אנחנו לא... איפה הפקק? שם. מציאת הפקק הזה עולה לי בשלושה מגה עכשיו. תראי מה קורה פה. אוקיי, ממשיכים אז. כשיש יותר ממאורע אחד, כשיש יותר ממאורע אחד בגדול בגדול, יש לנו כמה דרכים לגשת לתרגילים האלה. כרגע שוב אני מכוון, זה יהיה תרגילים פשוטים, אבל כשאתם מקבלים בחינה, אתם לא יודעים איך לגשת. קחו בחשבון שיש לכם שתי אופציות, בהמשך יהיה לנו אפילו שלוש אופציות. אופציה אחת זה בצורה של עץ, אופציה שנייה בצורה של טבלה, לא הטבלה של ה-AB, מי שמכיר, אלא טבלה אחרת. מה הכוונה? אז בואו ניתן דוגמה. לפני רק הדוגמה, בואו נגיד רק את החוק היבש. כשיש כפל הסתברויות, הסתברויות, אתם בדרך כלל תראו את המילה וגם. וכשיש חיבור הסתברויות, אתם בדרך כלל תראו את המילה או. זה הרעיון שעומד מאחורי העסק הזה. התצוגה עכשיו אנחנו ניתן דוגמה, נעשה קצת אימון על הנושא הזה. חיבור הסתברויות. מיד זה בא לידי ביטוי ודוגמה. אז הדוגמה הכי הכי קלאסית שם, הדוגמה הכי קלאסית שמתאימה פה לעסק הזה, היא הדוגמה הבאה. דוגמה. קלה, יורה פעמיים למטרה. ההסתברות לפגיעה בירייה בודדת היא 0.8. כשאני אומר לכם שקלה יורה פעמיים למטרה, זה כבר יש לי כאילו שני מאורעות. אם מאורע בודד זה לירות לפגוע במטרה, אז יש לי פעמיים את המאורע הזה. אז כבר יכולים להיות פה משחקים. אז בואו נראה איך אני מציג את המשחקים האלה בשתי דרכים. אתם בבחינה בוחרים מה שבא לכם, שוב בתרגיל כזה זה לא תהיה הבעיה. תרגילים יותר מתקדמים זה יכול להיות. מנסים דרך אחת, רואים שמסתבכים, הולכים לדרך שנייה, זה כל הסיפור. אבל מה השאלה פה? עוד אין שאלה, עכשיו תהיה שאלה. מה ההסתברות שיפגע, בואו נגיד, בדיוק פעם אחת מתוך הפעמיים. דרך א', הבאת משהו לאכול היום? רכות. בסדר. יש אישור. מנדרינה. אתה מוכר את זה מביטו או ש... לא, לא, אנחנו נשים את זה. זה במיוחד, בוא נגיד הייתי מוכר את כל השאר, את זה משאיר. לא, אני מדבר על קטע ש... על זה אני מדבר, בדיוק על זה, את זה הייתי משאיר. הנה, גם את זה הייתי משאיר. אוקיי, דרך א'. דרך א' אומרת לנו לרשום רק מה שמעניין אותה, על מה שמדברים בשאלה. מדברים איתי על ההסתברות שהוא יפגע בדיוק פעם אחת מתוך הפעמיים.
אז תראו איך אני מדבר לעצמי ואיך אני רושם את זה, שאני נאמן לאלה עוד מעט, נראה את זה. אני אומר, איזה אופציות יש? יכול להיות שבפעם הראשונה הוא, למשל, יפגע, ו... אני אומר את המילה ו... בפעם השנייה הוא יחתי. זה נאמן למה שכתוב כאן. או מקרה חדש, או... כשאני אומר או אני יורד שורה, יכול להיות שהוא דווקא קודם יחתי, ואחרי זה יפגע. האם יש עוד אופציה שמתאימה למה שרשום פה? לא. נכון שיש עוד אופציות בלי קשר, יפגע, יפגע למשל, אבל זה לא מה ששואלים. אז שיטת הטבלה או דרך א' אומרת, תרשום רק מה שרלוונטי פה. וברגע שרשמתי, אני על ה-V והמינוס רושם את ההסתברויות. ההסתברות לפגיעה פה הייתה 0.8, ההסתברות להחטאה 0.2. ההסתברות להחטאה 0.2, ההסתברות לפגיעה 0.8. עכשיו, מה הרעיון יהיה? בואו תראו איך דיברנו לעצמנו. אמרנו, יפגע ויחתי. יפגע בפעם הראשונה ויחתי. אז אני אומר, זה וזה, מה אני עושה? כופל. אז יהיה 0.8 כפול 0.2, זה 0.16. שים לב מה אמרתי. אמרתי, יפגע בפעם הראשונה, ו... אתה רואה, שומע את המילה? ו... ו... אז אני כופל. עכשיו, מה אמרתי? אמרתי, או. או, זה אומר, אני יורד שורה, אני הולך לחבר את התשובה הזאת עם מה שיקרה פה. פה אמרתי, יפגע, ו... סליחה, יחתי ויפגע. זה עדיין יהיה אותו מספר. אז התשובה הסופית תהיה בגלל שאמרתי או זה או זה, אז אני מחבר אותם. אז יצא 0.32. זה ההסתברות. זה דרך א' לגשת לתרגילים האלה. אני אישית אוהב אותה יותר כי היא יותר קצרה. מי שמסתבך, שוב, לא בתרגיל כזה, אבל בתרגילים מורכבים יותר, עושה דרך ב'. דרך ב'. אבל חשוב שתראו שיהיה לכם שוב תמונה מלאה לבחור את התהליך שאתם פותרים. דרך ב' אומר בוא נעשה עץ. עץ אומר פה יריעה ראשונה. יש לי שתי אופציות. מה שתי האופציות שלי? יפגע ולא יפגע. אחרי כל אופציה תבוא יריעה שנייה. ולירייה השנייה הזאת יכולה להיות גם שתי אופציות. או יפגע ויחתי, יריעה שנייה, עוד פעם, יפגע ויחתי. זה נקרא תמונה של עץ. זה נקרא דרך ב'. אני כותב את המאורע שאני מדבר אליו. במקרה הזה זה רק יכול להיות יפגע ויחתי. זה יכול להיות גם שלושה חצים פה, יכול להיות עוד כמה אופציות, נעשה כמה דוגמאות. על כל V כזה או מינוס אני רושם את המספר שלו. פה זה יהיה 0.8, 0.2, 0.8, 0.2, 0.8, 0.2. עכשיו, בכל תחתית כזאת אני כופל את הענף הזה עליו אני נמצא. למה? כי למשל, מה אני אומר פה? יפגע ויפגע. שומע את המילה ו? עדיין אני נאמן לרעיון הזה, זה רק תצוגה אחרת. יפגע ויפגע. אז פה יהיה 0.64. זה כפול זה. יפגע ויחתי. זה 0.16. יחתי ויפגע. זה עוד פעם 0.16. יחתי ויחתי. זה 0.04. היתרון בשיטה הזאת שאתם פשוט רואים את כל התמונה. בשיטה הזאת אתם רואים רק חלק מהתמונה. הבעיה בשיטה הזאת שלפעמים היא לוקחת הרבה זמן כי העץ שלכם לא יהיה קטן, יכול להיות עץ עם הרבה יותר ענפים, אתם תתחילו להסתבב. אז עוד פעם זה מאוד תלוי בתרגיל, אתם צריכים לשלוט בשתי השיטות. מה שאלו בדרך ב', מה שאלו בשאלה? בדיוק פעם אחת. בדיוק פעם אחת זה עוד פעם לקחת שתי התשובות האלה. כי זה או המסלול הזה, או המסלול הזה, או יפגע ויחתי, או יחתי ויפגע. אז זה ועוד זה. אז התשובה תהיה 0.16 ועוד 0.16, זה 0.32. מה שיפה פה למשל לראות, אני יכול לראות את המאורע המשלים במקרו יותר. לא במאורע בודד, אלא בכל התרגיל.
מה אם הייתי שואל אתכם עכשיו את השאלה ההפוכה? מה ההסתברות שהוא לא יפגע בדיוק פעם אחת? אז ברור שהתשובה היא 1 פחות 0.32, שזה 0.68. איך אני רואה את זה פה גם ישירות, לא בדרך ההפוכה? זה בעצם שתי האופציות האלה. יפגע בשניהם או יכתיב בשניהם. אם תחברו את שני אלה, בדיוק אתם רואים 0.68. כלומר, הרעיון הזה של מאורע משלים, זה לא רק עבור מקרה בודד, זה גם עבור כל התרגיל. כלומר, גם אם יש לכם שני מאורעות, 20 מאורעות, כשהלכתם על דרך אחת, אחד פחות ייתן לי את האופציה השנייה. טוב, נעשה רגע כמה כאלה, רק לראות שאנחנו מדברים בעברית. בדיוק. נעשה ככה את הכי מייצגים שיכול להיות. ובואו נעשה ככה, תרגיל אחד בקו ככה, תרגיל אחד ככה, כל פעם נשנר, רק נראה שאנחנו מבינים את הספורת העבודה. אז אנחנו בתרגיל 2. יש לי קד, תציירו קד. בואו נגיד שפה יש לי שלושה שחורים ואחד לבן, ופה יש לי שני שחורים ושני לבנים. לקד הזה נקרא קד א' וקד ב'. והשאלה היא כזאת, בוחרים באקראי קד, ממנו מוציאים בזה אחר זה שני כדורים. מה ההסתברות שיצאו, מה נבקש? שניים זהים, שניים שונים, שני לבנים, שני שחורים, לא משנה, מה זה? שניים זהים. שלא יהיה ארוך מדי, בוא נראה. זה יכול להיות ארוך מדי, אז בואו עכשיו זה לא המטרה. שני שחורים. מה ההסתברות שיצאו שני שחורים? באיזה דרך לעשות את זה? בואו נעשה את זה בדרך... רגע, אבל עדיף את העץ תמיד, לא? אני פחות אוהב את העץ, כי עוד פעם זה ארוך יותר, אבל זה לא משנה. אולי לפי הסעיפים, אם אתה רואה שיש לך מטרה גם לעשות את כל העץ, אז... ידידי, זה כמו שיש לך תרגיל ב... לא יודע, מרוכבים, זוכר ודיברנו, אפשר לעשות עם טכניקה גיאומטרית, אלגברית וטריגונומטרית. תבחר, יש לך שני כלי עבודה, אתה ילד גדול. אתה רואה שאתה נתקעת בזה, לך לזה. זה לא שיש לך 20,000 אופציות. טוב, אז בוא נבחר את זה, נעשה... בזה אחר זה. בזה אחר זה, זה אומר... לוקחים אחד, ואחרי זה עוד אחד. בוא נעשה את זה בשיטת, לא יודע, טבלה. את הבא אחריי נעשה, הבא אחריי מה? לא משנה, זה לא חשוב, באמת שזה לא חשוב, חשוב שתראו את שתיהן. אוקיי. אני עונה רק בטבלה על מה שרלוונטי, בגלל זה זה קצת יותר קצר. אומרים, בוחרים באקראי קד, כלומר בחירת הקד זה גם מאורע. בוחרים קד ואז מוציאים שני כדורים. אז איזה אופציה יכולה להיות? למשל, בחרתי איזה קד? קד א', ומה הוצאתי ממנו? שחור. ומה הוצאתי אחר כך ממנו? עוד פעם שחור. זה אופציה ראשונה. הלכתי לקד א', הוצאתי שחור, ושימו לב, שמתי את כולם בשורה כי אמרתי ו. או, איזה עוד אופציה יכולה להיות? קד ב', שחור שחור. הלכתי לקד ב', והוצאתי משם שחור, והוצאתי משם עוד פעם שחור. יכול להיות עוד אופציה שאני אסיים עם שני כדורים שחורים? לא. אז זה נגמר פה הטבלה. אז שוב, אתה רק רואה רמה הבדל בין עץ לטבלה. עץ, זה הולך קצת להיות עץ גדול, דבר כזה. בוא נמלא מספרים. מה ההסתברות לבחור קד א'? חצי, כי זה אופציה אחת מתוך שתיים, חצי. מה ההסתברות להוציא מקד א' שחור? שלוש מתוך ארבע. עכשיו הוצאתי כבר שחור, אז מה ההסתברות להוציא עוד פעם שחור? שתיים מתוך שלוש. מקרה חדש, מה ההסתברות ללכת לקד ב'? עוד פעם חצי. מה ההסתברות להוציא משם שחור? שתיים מתוך ארבע. ואחרי שהוצאתי כבר שחור, ההסתברות עוד פעם זה אחד מתוך שלוש. בדרך הזאת אני כופל, ואת התשובות מחבר. אוקיי, נכפול את המונים, זה 6 חלקי 12, 24.
וזה יהיה 2 חלקי, עוד פעם 24. בסדר, אני לא מצמצם, כי אחרת בלי מחשבות קשה לי עכשיו. אז זה 6 חלקי 24 ו-2 חלקי 24, ומה אני עושה לתשובות? מחבר, כי זה או האופציה הזאת או האופציה הזאת. אז יצא 8 חלקי 24, שזה כבר אפשר לצמצם. לא להתבלבל בלוגיקה. אם הייתי אומר לכם, מה ההסתברות עכשיו להוציא דווקא אחת ושני כדורים לבנים? האם שני כדורים לבנים זה ההפך מזה? לא. לא. כי ההפך זה כל מה שלא זה. כל מה שלא זה, זה גם יכול להיות לבן שחור. או שחור לבן. לא דווקא שני לבנים. טוב. אז הנה דוגמה לטבלה. בואו נעשה עוד תרגיל. עכשיו נעשה דוגמה ל... אם היה רק כדורים שחורים. תראה, אני יכול גם בעץ. זה רק מה שמעניין אותי. מסכים איתך גם, מסכים איתך גם, בגדול אני מסכים. יותר קל לצאי לסוף, אבל העץ הוא יותר סתם. זה אין ספק שזה יקריא לצאי. זה ברור העץ. לא מתווכח, אתה בוחר. אוקיי, תרגיל 3, דוגמה שלישית. אוקיי, 3 כיתות. כיתה א', כיתה ב', כיתה ג'. בכיתה א' זה 20 בנים, 20 בנות. בכיתה ב' זה 10 בנים, 30 בנות. ובכיתה ג' 25 בנים, 15 בנות. בוחרים באקראי, באקראי כיתה, ומוציאים תלמיד, מחזירים אותו, ושוב מוציאים. מה ההסתברות שנבחרו? מה נבקש? שני בנים. שני בנים, שתי בנות, שנבחרו, בוא נבקש מהוריו, שנבחרו בן ובת. נעשה עם עץ, כן, זה חשוב שתראו שעץ גם יכול להיות מסורבך. זה יהיה העץ הכי גדול בארץ. בוחרים באקראי כיתה ומוציאים תלמיד, מחזירים אותו ושוב מוציאים תלמיד. מאור, אמרת שיש לך ירקות, אני רואה שאתה דופק פה סנדוויץ' עכשיו. ואם אני בניתי על הסנדוויץ' הזה? תגיד לי, אם אתה... יש פה תאורים על הכתפת אם אתה רוצה. זה קטע מעבר, עד שסלאבה יסיים את ההעתקה. יורו, מסוים. כמה זמן דמטיק, זה לא מבחן. מה, מה? בטוח שאמרנו משהו. מחזירים אותו, ושוב מוציאים. מה ההסתברות? זה קיצור למילה הסתברות. מה הסתברות? זה לא יגרע מהרעיון של התרגיל. בואו נעשה את זה עם עץ. אוקיי, יש פה 3 מאורות בעץ הזה. מאור ראשון זה בכלל... בחירת הכיתה. בחירת כיתה. ויש לי פה 3 אופציות. אחרי שבחרתי כיתה, יש לי מאורע חדש של... תלמיד. וגם פה, תלמיד. וגם פה, תלמיד. אחרי שבחרתי תלמיד, יכול להיות הרי או בן או בת. מה המאורע החדש שלי? עוד פעם תלמיד. עוד פעם תלמיד. על כל אחד כזה. היום מחליפים כיתה בין ההוצאות? אני יכול להמציא לך תרגיל שקר, אבל... אתה לא יכול לחשוף עם ה... זה מה שכתוב, לא כתוב כאן שבוחרים כיתה... אתה יכול לחשוף עם את החלק השני של העץ, לא? לא, כי יש לנו הסתברויות שונות. כל הכיתה. כן, אבל... כאילו את החלק הממצאי. אתה לא יכול לחשוף עם כיתה... פה יש רגע 1, 2... אני לא מחפש קיצורים כרגע.
לא, למה אתה לא עושה בן בת? כן, למה אתה לא עושה במקום התלמיד בן? זה לא נכון מה שאתה אומר. למה? כשאתה בוחר כי פה יהיה בן בת. נו, כן, זה הכוונה. אבל זה כאילו זה אומר שאתה בוחר תלמיד, אתה לא יודע מה יצא. בוא נכתוב את זה. עוד פעם, תבינו איך העץ עובד. בעיגולים אני שם רק את המאורה. בחירת כיתה, יש לי שלוש אופציות, א', ב' או ג'. המאורה הבאה זה בחירת תלמיד, ולכל אופציה כזאת יהיה לי או בן או בת, או בן או בת, או בן או בן. ואחרי זה יש לי עוד אופציה לבחור תלמיד, ועוד פעם, או בן או בת, או בן או בת, או בן או בת. בואו נתחיל למלא. בחירת, קודם כל בעברית, בחירת כיתה, איזה כיתה יכולה להיות לי? או א', או ב', או ג'. אחרי שבחרתי כיתה, אני בוחר ממנה תלמיד. אם בחרתי בכיתה א', אני יכול להוציא ממנה בן או בת. אם בחרתי בבית אותו דבר, בן או בת. אם בחרתי בזה, אז עוד פעם, בן או בת. אם הוצאתי בן, אמרתי אחרי זה, אני עוד פעם הוציא תלמיד, באותה כיתה הכוונה. אז עוד פעם, או בן או בת. בן, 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 בת. אתה לא רואה סלאבה, אני נכנסתי לטירוף. יש לך מלא פה בנים ו... זה רק להמחיש עוד פעם את הרעיון שעץ... אני לא הייתי עושה עץ לתרגיל כזה, אבל עוד פעם, מה שטוב בעץ, אתם תראו פה תמונה מלאה. חיסרון, עבודה שחורה קצת. ההסתברות של כל כיתה זה שליש, שליש, שליש. ההסתברות לבן מכיתה א', אז זה 20 מתוך 40, ובת? 20 מתוך 40. בן מכיתה ב', 10 מתוך 40. בת מכיתה ב', 30 מתוך 40. בן מכיתה ג', 25 מתוך 40. 15 מתוך 40. איך אני מלא את אלה? זה נורא חשוב המילה שמחזירים אותו. אם מחזירים אותו, זאת אומרת שהמצב בכיתה אותו דבר. זאת אומרת שאני יכול פשוט להעתיק את זה. 20 מתוך 40, 20 מתוך 40. עוד פעם, 20 מתוך 40, 20 מתוך 40, 10 מתוך 40, 30 מתוך 40, 10, 30. עכשיו אתם מתחילים להבין על מה אני מדבר איתכם, שעץ זה יכול להיות קצת מתיש. אם לא היית יודע איזה כיתה מחזיר אותו, זה בכלל היה... אבל אפשר לעשות את זה בלי עץ? נו, הרגע דיברנו, אפשר לעשות או בטבלה או בעץ. עכשיו, בעיקרון צריך למלא את כולם, בוא כבר לא למלא את כולם, בוא נמלא רק מה ששואלים אותי. שואלים אותי, שאני בסוף אצא, סך הכל הבחירות שלי יהיו בן ובת. אז או שהלכתי, נגיד, למסלול הזה, איזה, נגיד למסלול הזה, פה זה מסלול טוב. הלכתי לכיתה א', בן בת. יכול להיות שהלכתי לכיתה א', בת וגם זה טוב. זה יותר... זהו מפה. או שהלכתי לכיתה ב', בן, בת. או שהלכתי לכיתה ב', בת, בן. או שהלכתי לכיתה ג', בן, בת. או שהלכתי לכיתה ג', בת, בן. מה יהיה בכל עיגול כזה? הכפל של השלישייה שאני עובד עליהם. נגיד בדוגמה הזאת זה יהיה שליש, שמישהו ייקח מחשבון. שליש כפול חצי, טוב, מספרים קטנים. שליש כפול חצי כפול חצי. 1 חלקי 12. 1 חלקי 12. ופה יהיה שליש כפול חצי עוד פעם. עוד פעם 1 חלקי 12. פה יהיה שליש כפול רבע כפול שלושת רבעי. 1 חלקי 16. 1 חלקי 16. ופה יש שליש כפול שלושת רבעי כפול רבע. 5 חלקי 64. איך יכול להיות שונה? יש לך... גם 1 חלקי 16. פה דיברת? שליש כפול זה, כמה? 5 חלקי 16? 64. 5 חלקי 64? וגם זה 5 חלקי 64. אז מה התשובה תהיה בסוף? פשוט לחבר את כל ה... זה לא 15 חלקי 64? אני לא יודע. אז זה שליש כפול 25 חלקי 40 כפול 15 חלקי 40. תודה רבה.
כמה זה יוצא סך הכל? כל ה... הכל? 7 חלקי 16 זה התשובה. התשובה מעניינת, זה אומר שההסתברות היא די כמעט קרובה ל-50%. מה שטוב פה, פה עוד פעם רואים בצורה ברורה את המאורע המשלים. המאורע המשלים לא לבחור בן בת, זה כל הענפים שלא רשומים פה. זה או לבחור שתי בנים או... או שני בנים או שתי בנות. נכון. סלב, עכשיו אתה רואה מה זה עץ? ראית מה זה עץ. עכשיו עץ קצר או עץ ארוך? אני חושב שתבינו את העיקרון, חבר'ה, זה לא... מה עץ הייתה? בלי עץ, אתה כותב את זה, נגיד בלי עץ, דרך ב', בלי למלא אותה רק את הרעיון, דרך ב', בוא נכתוב רק את מה שמתאים לנו. פשוט אני כותב רק את הענפים המתאימים פה. או שהלכתי לכיתה א', הוצאתי בן ואחרי זה בת. או שאחרי זה הלכתי לכיתה א', בת ובן. או כיתה ב', בן, בת. או כיתה ב', בת, בן. או כיתה ג', פעמיים, וזה כופל, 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 מחבר. זה לא שהסיבוכיות תישאר אותו דבר. פה קצת גרפיקה יש לך מסביב, פה אין את הגרפיקה הזאת, זה הכל. בסדר? נתחיל בשיטה קצרה, ואם לא עובד, צר. איך עדיין זה לא עובד? מה? איך עדיין זה לא עובד? אוקיי, עוד אחד אחרון, בוא נעשה דוגמה. לא, אתה לא יכול בראש להגיד את כל הנתונים. יכול להיות גם פרמטרי, יכול להיות... בוא נעשה אחד הפרמטר. לא לראות את זה. זה... לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? ההסתברות הייתה שיאל יצא, לא שהוא יצא. זה עדיין טעות חישוב. אוקיי, בוא נלך על הדוגמה עם ה... אוקיי, אוקיי. ההסתברות שתלמיד א' יעבור מבחן פי, וההסתברות שתלמיד ב' יעבור אותו היא 1.5 פי. א', ידוע שההסתברות שתלמיד א' ייכשל ותלמיד ב' יעבור היא 0.36, ואז שואלים אותי מצא את פי, וב' מה ההסתברות? אני שואל את התרגיל הזה כבר? לא חשוב. רוצה מהספר? לא, זה צריך להדיד. לא חשוב, עזוב. מה ההסתברות שלפחות אחד מהם יעבור? אני גם משנה את זה. ידוע. ההסתברות שתלמיד א' יעבור מבחן היא פי, ההסתברות שתלמיד ב' יעבור אותו היא 1.5 פי. ידוע שההסתברות שתלמיד א' ייכשל ותלמיד ב' יעבור היא 0.36, פי שווה סימן שאלה, וב' מה ההסתברות שלפחות אחד מהם יעבור? תפתעתי פה נמתין. נעשה את זה באיזה טכניקה, טבלה או עץ? הלאה. יאללה, טבלה. טבלה זה אומר, שוב, אני מתמקד רק במה שמעניין אותי. אז בואו נתחיל בסעיף א'. אומרים, מדברים על ההסתברות שא' ייכשל וב' יעבור. אז אני כותב, א' ייכשל וב' יעבור. ממש אני כותב את זה ככה. אין עוד אופציה פה. זו האופציה היחידה. אז אמרנו שאופציה כזאת אנחנו עושים כפל הסתברויות. מה ההסתברות שא' ייכשל?
זה 1 פחות פי. מה ההסתברות שבית יעבור? 1 וחצי. 1 וחצי פי. אז ההסתברות שזה, וזה יקרה, זה 1 מינוס פי, כפול 1 וחצי פי. אני כופל את ההסתברויות. וחוץ מזה אומרים לי שזה שווה ל... 0.36. אז זה משוואה ריבועית, אנחנו נפתור אותה. שמישהו יפתור אותה. 0.36. כן, שתי אופציות? אוקיי, בואו נדבר גם על... אז פי יצא לנו או 3/5 או 2/5. קודם כל, יכול להיות שיש שתי תשובות, יכול להיות שאחת נפסלת. איך אנחנו נדע? גדולה מאחד יותר מאחד. בדיוק, בואו נראה מה זה 1.5 פי. תעשו 1.5 כפול המספר הזה. 1.5 כפול זה 0.9, וכמה זה 1.5 כפול זה? זה גם בסדר. כן, זה לא נכון. יש פה שתי תשובות לתרגיל הזה, למה הוא עשה לנו כזה דבר? בן אדם. כן, יש שתי תשובות לתרגיל. אז בואו נחליט שאנחנו נעבור רק עם תשובה אחת, נבחר את זו. אבל איזה עולה שיש שתי תשובות? יש שתי תשובות שמתאימות לתנאים של השאלה הזאת. בגלל שזה משתנים, אבל... רגע, מתי אמרת שזה יכול להיפסל? אם האחד וחצי כפול פי היה יוצא יותר... כן, גדול מאחד למשל, כן. גדול מאחד. מינוס זה ברור. או בכללי, אם היה לנו את התשובה שפי יותר גדול מאחד גם... לא בין 0 ו-1. נבחר את זו, בעיקרון אחרי זה צריך לעשות גם על זו. אז אני אומר... נפסול כי למורה... אין כוח לשתי תשובות. זה גם בסדר. אוקיי, אז אני בוחר את זאת ובואו נעשה את סעיף ב'. סעיף ב', שוב, בואו נעבוד עם טבלה. מה ההסתברות שלפחות אחד מהם יעבור? גם בטבלה, אתם תראו, יש לנו שתי דרכים. אז בואו נעשה דרך א'. מה זה אומר? לפחות אחד מהם יעבור. בואו נכתוב את כל המקרים הרלוונטיים. א', יעבור, וב', יעבור. איזה עוד אופציה יכולה להיות? א', יעבור, וב', ייכשל. איזה עוד אופציה יכולה להיות? ב', יעבור ויעבור. התחלתי עם א', אז א', ייכשל, וב', יעבור. כל האופציות... בדרך של הטבלה, שוב, אני רק נאמן למה שרשום שם. א' יעבור וב' יעבור, או זה יעבור וזה ייקשל, או זה ייקשל וזה יעבור. זה לפחות אחד שעובר פה. בואו נשים מספרים. א' יעבור, אמרנו זה פי. פי זה 3/5. ב' יעבור, זה 1.5 פי. בואו נרשום לנו רק מה זה פי. פי זה 3/5. 1.5 פי. כמה אמרת שזה 0.9? 9/10. אז ב' יעבור זה 9/10. א' יעבור זה 3/5. ב' ייכשל? 10. א' ייכשל? 2/5. ב' יעבור? 9/10. כופל, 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 מחבר. אז אם אני כופל, זה יוצא 27/50, זה יוצא 3/50, וזה יוצא 18/50, ובחיבור שלהם, כי זה או זה או זה או זה, אז מחברים, 48. אם היה יוצא גדול מאחד, היה פה בעיה, לא? או שזה מצב כאילו... לא, זה לא יכול לצאת יותר גדול מאחד, זה מה שאתה היית. כן. עשיתם רשום 2. לא, 2. לא יכול לתת את זה. ההסתברות. אלא אם כן יש שאלה על כמה המזל, ואז זה יכול להגדיל את ההסתברות. דיר. זה למדתי לו בסתברות. או שהקוביה לא הוגנת, אבל זה ירד בביקור. אוקיי, למישהו יש רעיון דרך ב', בלי עץ הכוונה, באותה שיטת טבלה, אבל דרך הסתברות. יפה. כל תרגיל בהסתברות מעבר לזה שיש לכם עץ וטבלה שאתם יכולים לבחור, אתם יכולים לבחור או ללכת על התרגיל בדרך הישירה או ללכת בדרך ההפוכה. תרגיל כזה יותר קצר בדרך ההפוכה. דרך ההפוכה זה אומר מה לא נאמר פה, בוא נפתור את ההפך ממה שרשום פה ונעשה לו אחד פחות. זה נקרא מאורע משלים, מה שדיברנו פה. מה מאורע משלים של זה? מה ההסתברות שלפחות אחד מהם יעבור ההפך מזה? ששניהם ייכשלו. ששניהם ייכשלו.
כלומר, א' ייקשה וב' ייקשה. זה נקרא מאורע משלים. נפתור את המאורע המשלים, ונעשה אחד פחות. א' ייקשה זה שתי חמישיות, וב' ייקשה עשירית. אז אני כופל אותם, זה יצא 2 חלקי 50. אז התשובה שאנחנו רוצים זה 1 פחות 2 חלקי 50. אותה תשובה. כי אני בחרתי את המאורע המשלים, ההפך ממה שרשום פה. מה ההפך ממה? לפחות אחד יעבור. לפחות אחד יעבור זה או אחד עובר או שניהם עוברים. מה ההפך מזה? לא, אחד לא עובר זה לא ההפך מזה, כי אם אחד לא עובר אז השני כן עובר. אז לא ששניהם עוברים? לא. מה זה לפחות אחד עובר? בעברית, מה זה? אתה רוצה ברוסית? כמה אני עובר? זה לפחות אחד עובר. כל מה שרשום פה זה לפחות אחד עובר. אתה מבין? מה ההפך מזה? ההפך זה מה לא רשום פה. מה חסר פה? זה נקרא מאורע משלים. מאורע משלים זה תמיד מה לא נאמר. כן, זה מאורע משלים, כן. אבל שים לב, זה כאילו, זה מאורע משלים על מאורע בודד, זה מאורע משלים על שני המאורעות האלה. כאילו שני המאורעות האלה הופכים כאילו למאורע מבחינת. אוקיי. בסדר? זה ברור? אז מאורע משלים מסתכל עם זה, אבל לא אתה אומר, תעשה הפוך מהדרך הישירה שאתה עושה, כאילו מה חסר? טוב, הלאה, ממשיכים. אז דיברנו כרגע על שני מאורעות, אפילו שלושה מאורעות, וראינו גם טבלה, גם עץ, וגם משלים, וגם לא משלים. אתה מתרגש? בן בת. טוב, השלב הבא, זה מה קורה כשאנחנו מתחילים להסתבך, אתם כבר תראו, זה נקרא נוסחה, מה נקרא לזה נוסחה? התפלגות בינומי, יש כאלה שקוראים לזה ברנולי. עכשיו, אני יכול לתת לכם טיפ קטן, אני לא מתעסק עם הנוסחה בצורה יבשה, אני כל פעם בונה לעצמי את זה. התפלגות ברנולי ובינומי, אתם לא תוכלו להראות בעץ, אתם פשוט תלכו לאיבוד שם. טבלה זה מושלם בשביל זה, ולפעמים יש שטיקים על זה, והשטיקים הזה צריך להבין את ההתפלגות, מה היא אומרת, ולא סתם ללכת להציב בנוסחה. בלי קשר אני אראה לכם את הנוסחה, אבל אני מאוד מאוד ממליץ לכם לא לעבוד איתה טכנית, אלא לבנות את זה כמו שאני עושה לכם עם טבלה. בואו נראה איך אנחנו עובדים. זה ישר לתוך תרגיל. קלה יורה 5 פעמים למטרה. מה ההסתפק? לפני זה רק, ההסתברות שיפגע זה 0.8, מה ההסתברות שיפגע, כשאני אומר יפגע 0.8 רק אני אולי אחד, ההסתברות שיפגע בכדור אחד. כן, בירייה בודדת, נחדד את זה, שיהיה ברור. ההסתברות שיפגע בירייה בודדת היא 0.8, מה ההסתברות שיפגע בדיוק בשלוש יריות מתוך החמש. בוא נתחיל לעשות ונראה איפה אנחנו מתחילים להסתבך. תבין את ההסתבכות ואז תבין למה אתה צריך את היצור הזה שקוראים לו באיזה שלוש יריות תמקם את זה מתוך החמש, זה עושה חמש להוציא. סבלנות. זה יהיה ארוך. וסובלנות. אז זה התרגיל האחרון לפני הפסקה? אתה יכול לצאת כבר עכשיו, דיברנו על ההסתברות הזאת כבר. אני לא יודע למה. למה, מה שעה? על מה אתה מדבר? מה? תראה את השעה. יש מלא זמן אפילו לדחקות לפני שזה, כן. בדיוק בשלוש יריות מתוך החמש. אתה לא עושה את המסך? אמרתי, התרגיל האחרון לפני הפסקה כי אמרת שהוא ארוך.
לא אמרתי שהוא ארוך. בוא נתחיל. אמרתי שהוא ארוך, זה מוקלט, אנחנו נבדוק אם אמרתי שהוא ארוך. טוב. כן. איפה פספסתי פה? דבר, דבר. יריות. איפה המילה יריות? אין פה את התרגיל הזה, יריות. יריה זה הרי. יריה. ביריה. יריה אחת. יריה אחת. לא, יש יריות. שלוש יריות בסוף. פה. יוד פה נמחקה קצת, הנה. יכול להיות. אוקיי. בוא נלך לשיטת הטבלה רגע לפתור את זה. יש לי חמש יריות, אני רוצה לפגוע בדיוק ב-3. אז לדוגמה, אופציה אחת יכולה, בוא נעשה ב-V ומינוס, זה יותר נעים לעבוד ככה. פגעתי, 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 מה חשבתי? החטאתי, החטאתי, הנה אופציה. עוד אופציה יכולה להיות, החטאתי, פגעתי, החטאתי, פגעתי, פגעתי. בוא נעצור, המטרה היא, אני יכול לעשות אותם 3 מתוך 20, זה לא משנה, אז אני בכלל אלך לאיבוד. כבר אני מתחיל להבין פה שאני הולך ללכת לאיבוד פה. למה? כי זה להתחיל לפזר את השלושה וים האלה על פני חמשת המקומות. ואני לא יודע איך לעשות את זה, כי כבר ברור שהולך להיות פה הרבה מקרים. אבל, בוא נמלא, הרעיון הוא, אז אני עושה 3 נקודות, בוא נמלא רק מקרה, רק שורה אחת. וי בשבילי אמרנו זה 0.8, 0.8, 0.8, 0.2, 0.2. אם אני כופל שורה כזאת, אני אקבל 0.8 בשלישית כפול 0.2 בריבוע. מה אני יכול להגיד על השורה השנייה? שברור שאולי הסדר שונה, אבל הערך יצא אותו דבר. ואם אני אמשיך ככה, V, V, מינוס V, זה יהיה אותו דבר. אז בעצם, מה השאלה שאני שואל את עצמי? זה ברנולי. זה, אם אתם מבינים את זה, הבנתם ברנולי, ולמה צריך את ברנולי, ולפעמים אתם תוכלו לאלתר עליו. השאלה היא באמת, לא הנוסחה, אלא כמה פעמים השורה הזאת חוזרת על עצמה. או בעברית יותר ברורה, כמה פעמים אני יכול לפזר את 3 הווים בתוך 5 המקומות. ודרך אגב, זה גם אנלוגי, מבחינה לוגית, להגיד כמה פעמים אני יכול לפזר את המינוסים, את 2 המינוסים, בתוך 5 המקומות. למה? כי אם פיזרתי את 3 הווים, למשל פה, 2 המינוסים כבר אוטומטית מתקבעים להם, כלומר אין להם משחק כבר. אז השאלה...